מה קורה חברים? ערוץ גורדן פליי ממשיכים עם העיר תחתית הזאת שם, ירדנו למטה, זה כל הקטע הזה שם שאתה רואה, זה בניינים. בניינים גרים שם אנשים, ירדנו בבעלית, עכשיו צריך להמשיך, אם אני לא טועה, לאנשו. ירדנו עוד מעלית. לא יודע, לא זוכר. כן, הנה, זהו, יופי, לפה צריך להגיע, נכון? עוד יותר למטה עכשיו פה במדרגות, בדיוק. מי זה חופר? צריך לתפוס אותו. שקט, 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 אני יורד אליך, אני יורד אליך, חכה שנייה. תחכה שנייה, אני יורד אליך, אתה לחוץ. פה גרים אנשים כאילו, או? אתה רציני לגור פה ככה? וקצת, קצת מבאס הייתי אומר. א' כל, אתה לא רואה אור שמש, אתה לא רואה כלום. פה מוכלים? חופר, מה אתה חופר? היי, לא, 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 לא. אופה. רדיו קונפירמד, הוא הולך לכך. Stand by to engage. Understood. I have the foreground covered. Offset and offset. This maggot isn't going in. Opa. סוף הסיפור, אחי. סוף הסיפור. סוף הסיפור איתכם. הוא דיווח, מדווח שם, זה בסופו של דבר הוא מת. זה מה זה? זה אני אקח. אם זה דיבורים וזה, זה בלגן, כי שומעים את זה מהשלט וזה חופה רצח. זו, זו, זו. זו, אני מהמשטרה, תפור. אני מהמשטרה, היה פצוע. זה דבר ראשון, תשים אותו. זה מה, זה רימון, לא צריך את זה. איך שולחים אותו? שלח את זה כבר. לך לפה, חפה עליי. כל הקטע שאני אין לי מושג לאן צריך ללכת. ללכת בכלל. איזה מוזיקה, הנה, על דיינק. לפה? אני לא מבין לאן צריך להגיע בכלל. אופה, מאיפה באת? היה משחק מגניב. הם משתוללים, לא יודע מה הם משתוללים פתאום. בול בראש. נו, יא שקרן, תעמד כבר. צריך לרדת למטה, למטה נראה לי, ממש למטה כאילו. נראה לי, זה המקום, לא? שלח אותו לפה. שלח אותו לפה, יש פה משהו מסריח עוד מעט. הנה, כבר יורה עליו, מישהו כבר יורה עליו, בבקשה. בעיה שאין לי מושג לאן צריך להגיע בסופו של דבר. זה שטח מאוד גדול. בוא פה. אני סתם עושה סיבובים או מה? כנראה שכן. אולי לכאן צריך להגיע איכשהו? מה זה המקום הזה פה? זה סתם לא סגור. אז לאן אתה רוצה שאני אגיע? איך אני לא סובל את הדברים האלה שאתה צריך עכשיו לחפש שעה לאן אתה צריך, לאן הוא רוצה בכלל שתגיע. זה כל הבאסה. אולי לעקוב אחרי הקבלים? אולי לפה? לא. בוא נחפש. תחפש, תחפש. מפה ירדתי. הנה, למעלית.
צריך את המעלית, יופי. צריך נחש שיש פה מעליות. צריך נחש שיש פה מעלית שצריך להגיע אליה. מה זה? זה זז. זה זז. שטוק. מה, צריך לקפוץ לזה או מה? רוב הסיכויים שצריך לקפוץ לזה, לא? מה אתה חופר כל שתי דקות, אחי? עזוב אותך, מה אתה מבלבל לי במוח? יהיה בסדר, אני אגיע לך עוד מעט. עכשיו, זה לוקח אותך לצד השני. כאילו לשם. שטוק, איפה הרמקולים? אני פוצץ לך את הרמקולים שלא תצליח לדבר. בלבל במוח. זהו, תעצור לי. מה, הפתח? לאן צריך לה? לפה? תסם את השוקה. לפה נראה, לא? מפה קפצתי לכאן, קפצתי לפה, למה אני עובר את כל הדרכים האלה? אני לא מבין. כמה מעליות עוד יהיה? לאן אני צריך להגיע בסופו של יום? זה לאן אני אזוז עכשיו? לא ברור בכלל לאן צריך להגיע, נראה לי לכאן. כן, הנה, לפה רוב הסיכון, יפה. זה מזה, טובים, לא טובים. אתה מסתלבט? הוא תקע אותי פה, מה אני אמור לעשות עכשיו? לא הבנתי. צריך להגיע לשם, לפלטפורמה הזאת למטה, אם אני לא טועה. צריך להגיע לפלטפורמה הזאת, היא בדוק. בטח צריך לעשות עם החבל הזה, אבל השאלה אם הוא מגיע עד לשם. זה מרחק די גדול, די רחוק. תעשה, נו. וואלה, מגיע. הופ. שקט, שקט. שקט, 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 חבר'ה, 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 לא לפגוע ברובוט, שיעלו. לא לפגוע ברובוט, בזהירות, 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 בזהירות. מי יורד? מי? הלאה, אחד הלך. לא ברור מי יורד, מאיפה יורד בכלל? איך אתה באת לפה? כמה הם פה באים? זה כל, זה כל הבאסוס, הם באים מכל מיני כיוונים. זה כל הבאסוס, הם באים מכל מיני כיוונים, זה מה שמאפן פה. שלח את הרובוט לשם. הרובוט יעשה את העבודה. אופה, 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 אופה. אין לי כדורים בי בכלל.
ממשיכים. גם פה אין לי שמץ של מושג לאן אני צריך להגיע, עשיתי פשוט פה סיבוב, והנה אני הולך לפה. ופה זה הסוף. יכול להיות שאני צריך לתפוס, אני צריך להיכנס לקופסה הזאת, יש מצב. כי ראיתי שם מדרגות למעלה, אולי פה. זה המדרגות? להיכנס לכאן כאילו? אתה פה בפנים? פה בפנים? אין פה אף אחד. אהה. בוא. תשתלט להם על השרתים פה. יש לי משהו. אני פורץ לשם עכשיו. לא, הוא לא פה ברח, הכלב הזה. הנה הוא. תן לו כבר בראש, איזה דפוק, איזה... במקום עכשיו לתת לו את הכדור בראש, תראו, מדבר, הוא מסתכל עליו, לא? What awaits them here on Helgen is my doing. Remember that. Maybe I should try counting to 10 next time. Don't worry. תן לו כבר עם הקד בראש, תתקרב אליו בשקט ותן לו עם הקד בראש. מה אתה מסתבך? תראה איזה דבר. You will be needed to deliver the weapon. I am honored. And when will it be ready? Soon. בקרוב, בקרוב. Hard at work. That's right, Vecten. כן, ואיך ראית אותי בי? יש לך מצלמה פה מחוברת? כאילו, תראו אותי מאחור, תראו איזה דבר מסתכל. תן לו כבר, תראה בו. תראה בו, איזה הבל, איזה חרטה, איזה חרטה, חושי לין. אתה רואה? במקום לראות בו. במקום לראות בו. הנה, עכשיו תראה מה קורה. איזה בלגן. טיפש. זרוק אותו משם, איזה... כן, כן, וזה התפוצץ ואין מצב שהוא מת, נכון? בכל מקום יש אותו חרטה, גם בסרטים, גם במשחקים, אותו חרטה. במקום לראות בהם ישר, הוא מקשיב לו ומסתכל מה הוא עושה ובלה בלה בלה ובלו בלו בלו. במקום ישר לדפוק בו כדור בראש, הם מקשיבים... אל תשאל, אל תשאל. איזה מת, הוא לא מת אחי, עזוב אותך. וואו וואו וואו. אני לא יכול לרוץ. צריך לרדת למטה, אין בעיה. אני לא יכול לרוץ בכלל. אופה, לא הכל נהרס פה, הכל מתרוצץ, אופה, לא, הייתי עוד שנייה מת. הייתי עוד שנייה מת. על זה, אופה. הופה, לאט לאט, בזהירות, בזהירות. הכל נרעס פה, הכל פה בבלגן, חבר לך הזמן. איפה שלחתם אותי? לא יודע. אתה בטח, יא כלב, יושב שם בפנים, בתוך המזגן, בסבבה, ואומר לי בוא לפה. מי? מה להישאר איפה אני? מי אתה בכלל? לעזוב אותך. הופ, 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 איי, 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 בזהירות, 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 חכה, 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 חכה. לאן, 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 לפה. הוא יושב במסגן, בסבבה שלו, אומר תבוא לפלטפורמה, תבוא לפה, תבוא לשם. בטח, שלחת אותי לפה למוות. אני לא יכול לרוץ, לא יכול כלום. הנה, גם יורים בי, יופי, מצוין. תפסיק לראות, תפסיק, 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 זה... שלח כבר את המסוק. די לראות כבר בלי סוף. לאן? אין לי נשקים, אין לי כלום, מה אתה רוצה שאני אעשה? לא ברור כלום. מה, תפסו אותי? לא תפסו אותי, מה קורה? תפסו אותי.
מי זה? יצר את הקשר. השם, מי הוא? עם מי יצר את הקשר? אל תשאל אם יצרתי קשר, תאמין לי, הוא בגד. אופה, עלה איזה זרם. אל תחשמל. מה אפשר לעשות? דבר, תגיד אם יצר את הקשר וזהו, מה? הסתבכת. דרך מעורב. יהיה עוד כשאני אחזור. אמרת שתחזור, יא כלב, מה אתה עושה עכשיו? ומי עכשיו יבוא לעזור לי? מי? ההוא עם המזגן יצא? לא, אין מצב שהגנרל יצא. מי זה? אה, זה זאתי, אופה. אין לנו הרבה זמן. אני הולך לפגוע בך. התקיפה על וקטור אין קשר אלינו, לא קשורה אלינו בקיצור. אנחנו לא רוצים לפתור במלחמה. תשחררי אותי כבר, מה את משחקת אותה? יורהן, סטול. He's on Helgen. You gave him a sar. She's building him a weapon. Vectens. וקטור בונה זה נשק? משהו מתוחכם? כולם ימות? כולל אותך. You are under orders. את רואה. How could you? What Masar did on that ship was an abomination. She deserves punishment. I'll kill her myself if I have to. Please spare me the melodrama. You are talking about things I don't possibly understand. What has God promised you? Power? He has promised us a home and the survival of our people. At last we have a chance to negotiate from a position of strength. תשחררו אותי, באמא שלכם. As we deserve. Not like this. Have you forgotten the blood that runs through my veins? How dare you question me? I will be killed no matter who is targeted. Be quiet at once. תהי בשקט, פעם אחת. הנה, אמא שלך. אופה, להסתירה. כל הכבוד. אל תגיעי בה. נו? שוברים. אני שולחת אותך מפה. את תהיי בטוחה. לא, אמא, בבקשה, אמא, בבקשה. היית צריכה לשחרר אותי לפני כן, עכשיו מה, אני קלו עם האבלה הזאת. נו, תני לי גם סטירה עכשיו. או, הנה הליצן השני בו. או. ועכשיו אנחנו אויבים? כאילו אנחנו מאותו גזע ועכשיו אנחנו אויבים? מי את בכלל? את שולטת פה על המתחם או מה? עוד פעם זה עכשיו יהיו עם הלייזרים שלה. תשאיר אותו בחיים. יופי, אם היא אמרה תשאיר אותו בחיים, זאת אומרת שאני חשוב לה. אז הוא לא יקרא אותי עד הסוף, הוא ייתן לי בקטנות. אז שמעת מה היא אמרה לך, תשאיר אותי בחיים. היא אמרה לך במפורש, תשאיר אותי בחיים, מה אתה בא עם החשמל שלך? אסור לך לתת לי עם החשמל, אסור. זה להשאיר בחיים? זה להשאיר בחיים, יא אהבל. או? פתאום, איפה היית אתה? סינקלר, אני צריך להזכיר אותו. תראה, ונתו לי כיסא, זהו, פה אני יושן, פה אני שוכב, פה אני יושן. לפחות יש מזגן. אבל המזגן הוא לצד השני, זה בס, זה לא שזה מעברר. או, פתחת לי את הדלת, תודה רבה. חכה. אל, אתה לא תצליח את הזה. אוקיי, נו, בסדר. יופי.
עכשיו זוז. אז כל מקום כזה יש מישהו? זה כלא נראה לי. איך אתה רוצה שאני אקפוץ את כל זה? טוב מאוד. פה? יש פה שומר. מה אתה עושה? לקפוץ את זה שם? מה עם הלייזרים? מה עם כל הלייזרים? נו, ופה מה? אה, למטה. מה זה? אני יורד למטה, לא יודע, אני מתחפף מפה כמה שיותר מהר, פה נרד. מקום מסוכן. בכל מכולה כזאת יש אנשים. בכל מכולה כזאת יש אנשים, כאילו. נתק את המצלמות, יש פה מצלמות. חכה. שמאלה? תסגור את הדלת. מה הוא אמר? לא הבנתי. לא הבנתי מה אמר. ללכת אחריו? ללכת אחריו ולשמור מרחק. איפה הולכת לקונטיינר? יודע מה מדבר, זה כמו במטריקס שהוא נכה אותו מה לעשות. אולי זה מורפיוס מדבר איתי. זהו, לצאת? יאללה. לאן ללכת? לטפס? הם יותר עושים עבודות ריתוח, הרובוטים הקטנים האלה. פה מה? לקפוץ? איפה הוא נעלם? מישהו העלים אותו שם או נדמה לי? היה פה איזה אחד והוא אמר, מה אתה עושה? ובום, נעלם. I knew where I was going. I'm helping you get out. That's what I'm finding hard to believe. I don't take pleasure in killing my own people to save you, Marshall. So if you don't believe my words, then believe my actions. מה אני מאמין למילים שלך, תדאג. בינתיים כל מה שאמרת זה צודק, רק שלא תעשי לי פה פשלה. תנתק את המסלמה. מה אתה רוצה שאני אקפוץ? איפה הם? מה זה דפוק? יש שם אנשים. הוא בא לפה נווה. איפה הוא נעלם? אני נשאר בקונטיינר, מה אני יכול לעשות? מה יש לי לעשות? לאן? ללכת לאן? אחריו? הוא לפעמים לא מסביר מה אתה צריך לעשות, אני סתם נכנס לקונטיינר כי ככה זה הגיוני. מה, לקפוץ לאן? למעלה? למטה? להמשיך ישר.
Check Zone 4. I've lost contact with Tempest 3-3. They were investigating suspicious activity. Advance report. Understood. עכשיו מה, לאן? דבר איתי, הלו. נטפס, לאן? בוא נזה מקום סובר, זה כמו כלא לברוח מפה. לאן ללכת? שמאלה, ימינה? אה, לשמאלה. אחי, תתעורר, אתה יושן שם או מה? אני בדרך אליך. האזור הזה מאוד חם. איזה טיפש. עזב אותי. הוא בא בדרך אליי, אבל הוא אמר, תיזהר, המקום מאוד חם, אז כאילו תתמודד לבד. אז אם אתה בדרך אליי, אולי אני אעמוד פה איפשהו ואני אחכה שתבוא? מי, יש פה מישהו? לקפוץ, למה? זה אתה? תעזור לי, בחיית, אחי, תעזור. תעזור לי. תעזור לי, באמא שלך. בוא נמשיך לפה, אולי, לא יודע. זה אני אקח, למה לא? ו? אה, לפה כאילו? לא. למעלה? לא. באתי מלמעלה. אה, מעל הקופסאות אולי לקפוץ. שומע, אם אתה רוצה תבוא איתי. אם אתה רוצה תבוא. אתה רוצה לבוא? לא רוצה, לא צריך מה זה. מה, מה, נו? אופה, נינג'ה, אופ, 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 כל הכל, איזה תותח, יופי, יופי, תן לי נשק. אה, זה אותה תעזרת לי? צריך את הנשק שלהם קודם. חכי שנייה, תבין לקחת את הנשק אולי, לא? לא, לא חשבת על זה, טוב. תני לי נשק, תני לי נשק, היי. תני לי איזה נשק. לקחו לי גם את הרובוט, לקחו לי הכל. איזה מתחם יש לכם פה, תגידי לי, מה את רצינית? כל הדברים האלה זה גרים אנשים פה. I know what I am, Kellen, and I'm not ashamed. All that matters to me is my people. Ken? Help your people. תראה איפה הם גרים, אחי. וואו, וואו. She seems more interested in war. Visar is doing this because she doesn't think she has a choice. תראה כמה אנשים פה גרים בתוך המכונות האלה, זה מטורף. And why should she? She'd be defending her people, their home. This is all we have. You have to tell your people to stand down. We can't let this happen, Kellen, not again. It's innocent people who pay with their lives. איזה בסה לגור במקום כזה, אין לך אור שמש, אין לך שום דבר. שום דבר. פשי, יאללה. פה לגור למעלה זה סבבה, פה כאילו גרים כל הדבסט. פה גרים כל הדבסט, למה אתה גרים כל האלה הבעייתיים? זהו, אני יכול ללכת? יאללה, דברי איתי. טוב, אני הולך. יאללה, דברי איתי בוואטסאפ. איפה את? אה, ונט. If you need cover fire, just mark a target and leave the rest to me. Yeah. Let's test the hack. Try it on this spider mine. Now, hack this spider bot. Psst, כמו בסייברפאנק. Now move it to the door controls and detonate.
סייבר פאנק אחוז שילינג, לא רואים כלום אבל. קיצור, פה אתה צריך להיות בשקט ולעשות כל מיני פריצות וכל מיני האקרים. איפה את? איתה אתה יכול לסמן כל מיני מטרות והיא יורה עליהם ו... צעצה. הוא לא יכול לדלת על זה? איזה דלת? על מה? איזה Windows? מה את עושה? בימא שלך? לא הבנתי מה היא אמרה. הנה הוא נעל דודה שלו. איפה אני? אין לי שמץ של מושג, הוא לא פונה, הוא לא כלום. צריך לצאת מפה נראה לי. ולהתפוצץ פה. איזה מסורבל. תודה רבה. הופ. תודה רבה. Remember why we're doing this. אנחנו מציעים את החיים שלי, מה יש פה? He's the one that you need to convince. The VSA are running things. Vector will follow his lead. What makes you think you can trust me? I can't. But I know you don't want your people to die and I can trust that. Keep heading for the wall. I'll take the higher ground and cover you. Tell me what to shoot. Zriza? I'll be in overwatch. Mark anything you need help dealing with. We need to get to containment center 37. Follow my lead and we'll get through this. You're clear. בקיצור, עד לפה בינתיים, הנה אפשר לכוון עליהם והם יורי ויורה עליהם והכל בסדר, היא צלפית, צלפת. יש לה, אופ, אופ, באתם עד לפה, אתה רציני? נתראה. זה מספיק, מספיק, אני כבר יוצא, זהו. מה שעכשיו צריך לעשות זה פשוט לצאת מהעיר הזאת, מהחומות של העיר והכל יהיה בסדר. נתראה בהמשך, ננסה לצאת ונתראה. יאללה ביי.